יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שניים, מי יודע, שניים, אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שלושה, מי יודע, שלושה, אני יודע, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, ארבע, מי יודע, ארבע, אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, שמיים ובארץ, חמישה, מי יודע, חמישה, אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שישה, מי יודע, שישה, אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שבעה, מי יודע, שבעה, אני יודע, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שמונה, מי יודע, שמונה, אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, תשעה, מי יודע, תשעה, אני יודע, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, עשרה, מי יודע, עשרה, אני יודע, עשרה דיבריה, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, אחד עשר, מי יודע, אחד עשר, אני יודע, אחד עשר כוכביה, עשרה דיבריה, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, שנים עשר, מי יודע, שנים עשר, אני יודע, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דיבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2
אני יודע. 13 מדיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 יחלדה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה,